בבית עם 4 קומות החדש, אז יאללה, בואו נתחיל. קודם כל זה החדר של הילדה הגדולה, אני רוצה לקרוא לה שיילי, אבל אני לא בטוחה, והיא בת 15, אז זה החדר שלה. לכלבה שלה קוראים לוסי, והיא כלבת נקניקיה. יש לה הרבה דברים, יש לה גם, אם אתם רוצים מדריך, גם הצבתי בית מלא, ואני יכולה לעשות לכם סיור, אז תכתבו לי בתגובות אם בא לכם. אז תחזרי לישון. עכשיו נעלה לקומה הראשונה. ואם בא לכם שאני אצלם סדרות, או שתודה שלי תצלם סדרות ואני אעלה פה, אז תגידו לי בתגובות ואני אעשה. או שפשוט תשימו לייק ואז אני אראה שיש ביקוש. נתחיל מהחצר. זה החצר, אוי, למה עשיתי שירת שלג? טוב, נשאיר את זה. יש פה את הבריכה, את זה, מלא דברים חמודים, שטיח כזה. ולכלב בכניסה קוראים סקאי. עכשיו זאת הסקאי בת 5. סקאי. זאת האמא, קוראים לה מישל. מישל זה גם סיום שלנו. והיא בת 35. ואלה הילדים הקטנים. זאת, הם תאומים. זאת אמא והיא בת 5. וזה רפאל, והוא בן 5 גם, הם תאומים. זה המרפסת והסלון. זה האבא, אין לי שם לאבא, אז או שתרשמו בתגובות, או שפשוט אני אקרא לו. אני אקרא לו רועי. רועי זה שם חמוד. והוא בן 37. ואם אתם רוצים עוד סרטונים עם סקושים וטריידים כזה, אז תגידו לי, ואני... וגם תתעלמו מהרקע. פה זה החדר של התינוק, אז ככה זה נפעיל את זה. יש פה את המשחקים שלו, את המקום שלו, את התיק הזה שלו, בובות שלו, מקום שהוא יכול לאכול, כל מיני דברים שיכולים לגרום לו להרגיש בנוח. פה אני צריכה לעצב, אז אין לי עדיין. החדר של ההורים היה קצת ריק, לא היה לי מה לשים בו, אבל בסדר, יש פה של הטיפור יפה, ברמות, ומיטה, ומתלים, כי לא היה לי ארון מתאים ויפה. זה השירותים עם השואב היפה הזה, וזה האמבטיה, שירותים באמבטיה, כאילו, והאמבטיה זה עם החדר כביסה. וגם אני צריכה לשים פה שטיח, אז כאילו, אם בא לכם שאני אמשיך לעצב את הבית ושים לו כל מיני פינישים. שנייה, אני אגיד לך. פינישים, אז תגידו לי, סתם